שלום לכולם, כאן איתכם TNT בוי גיימינג גייל. היום אני מצלם סרטון עם חברים שלי, פרוסט דסטרקשן ואריאל סיד. בחרתי. אמרת ספיידר. אני הספיידר כאן. טוב, אני ואתה נהיה ספיידרים. טוב, אז אנחנו נהיה נגד הגולם ברזל. פרוסט דסטרקשן זה העכביש שמה, ואריאל סיד, הנה זה האיש שלג שמה. אריאל, איך יש לך את האיש שלג? וואלה, סיפרת לי. הרגתם אותו כבר. טרול. יולו. אני רוצה. למה אני הכי רחוק ואני עדיין פה? מי הרבי? רון. רון עתירה ביחסים. מה, הוא AFK, אז אנחנו נלחמים אחד נגד השני. לא. לא, קודם כל הורגים אותו עד הסוף. אני מרגיש כמו איזה נוב שאני הורג איזה מישהו שהוא AFK. ומי שלא הבין, סופר סמאש מובס, a.k.a סופר משמו. אני אפרסם את ההוראות בדיסקריפשן. זה בעצם משחק שכל אחד הופך לחיה, ואז אתה לא חיה עדן. יצור, מוב. כלב. לרון יש כלב. כי יש לי וולף. לא משתמש בו, שונא אותו. לא יודע למה קניתי. כועס אחי. לך למטה. אני בורח. מה זאת? לא, נפלתי. זה פתאום לי שאני רוצה. בסדר, יש להם דאבל קיל. אף כלום. לא, נפלתי עוד פעם. אני, כמו שאתם מבינים, די מומחה במשחק הזה. אני לוקח אותו לרוב, אבל כאילו היום לא יודע. מה אמרת לי? אתה כועס. הפלתי אותך. יש לי מתן כאן הכי הרבה חיים ולאריאל יש הכי קצת. אם אתם... לא, נו באמת. טוב, גם לרון יש קצת. זה פעם ראשונה שאני הורג אותך, עדן. פעם ראשונה במשחק. פעם ראשונה שבכלל לא הורגים אותי במשחק הזה. בטח. לא נכון. אני שיחקתי איתך כשזכית מקום אחרון, כשהיו לך מלא לאגים ונפלת מהעולם. לא, במשחק הזה כאילו. תיפול. אתה כועס. אני מלך, הפלתי אותו. יש לי דגים ונפלתי. כמעט. אתה עשית אבל כן. כן, אבל יש לי דגים עדיין. נפלתי, יאללה, זהו, אני אומרת. כן, היה לי דגים. קיבל עדן דגים. יש. עוד קיל. עכשיו זה 1 על 1. יאללה, נבחור אותם הבא. לא הוגן, לא היו לי חיים. אני ספיידרמן. לא, בסה יש דרקון. מתחת זה, אין לי שם שמושג מהנושא שלו. כן. יאללה, בואו עוד משחק. האיש הזה עדיין AFK. מה? לא. אני לוקח סקלטון אותך. אני לוקח ספיידר. יאללה. מה? יאללה שטוב. איך אני אדע מי מכם זה מי? לא, יאללה, זהו, איפה היית? הנה, יש פה מישהו חדש. יש כאן בלייז. יאללה, אנחנו 5. אני יודע, בלייז, אני יש... לוקחת סנורפל, כי יש כאן בלי. כולם על הבלייז, צאו על הבלייז, לא אכפת לי מהשני. בלייז? כן, ואני לקחתי סנורמן בגלל זה, כי בלייד זה חזק. בלייז לידי. בלייד מולי. אני הולך אליך, איפה אתה עדן? שמתי מספקה את הלך. אריאל, לא, לברוח. למה אתה קורא לי? לא יודע. לא, הבלייז הפיל אותי. כי אתה היית... הנה הסקלטון. הסקלטון כאן. מה, יש לי להגיד.
זה לא טוב, זה לא טוב. לא טוב בשבילי. בשביל כולם. הפילו אותי מהעולם. אני נלחם בו. אני די בטוח שלי. זה רון. זה הסטלטון ומחליק טופי. אאו, רון, למה אתה פוגע בי? בטעות, לא ראיתי. אתה כועס? כי אני כן. אתה פעם נלחם בו מבלייז יותר ממך. אני הרגתי את הרגתי את הבלייז. עדן מאחוריך. תראה שכל החצים האלה פגעו בי ולא בבלייז. כן, בטעות, סליחה. לא נפלתי. השארת אותי עם חצי לב, היא מניה. בטעות. טוב, תרגיע, יש לי פה הכי קצת חיים. נלחם בבלייז. ואני יותר לחיים. הרגתי. טוב, היו לי 2 לבבות והורדתי באיזה מיליון. והבלייד בורח. באתי בו עם החצים כן, הרגעים. שרקתי אותו. הוא עוד פעם בא נגדי. הסקלטון בא. בסדר, מה זה סקלטון? זה כלום. אני מחכה פה להרוג מישהו. הסקלטון טוב. גם הרגתי את הבלייד. יאללה, הסקלטון הלך מהמשחק. יופי, רק 3 נשארנו. אריאל, חכה. לא, אריאל, אנחנו יכולים לדבר על זה. אנחנו יכולים... חכה, בודס. 2 על 1 זה לא פייר. ולמה גם יצאתי על רון עכשיו? איזה מניאקים אתם, אין לי חיים. לא, הפלתם אותי מהעולם. יחרות. אני הפלתי לך. עדן A.K.A. פרס אסטרקשן הרג אותך. אני דורח לאמא. ואריאל תוקף אותי, זה לא טוב בשבילי. פגענו. זה עדיין לא טוב בשבילי. די עם הכדורים שלך. די לראות בי כדורי שלג, אריאל, הכדורים שלך יורים רחוק, זה לא פייר. נו די, תלכו להילחם אחד בשני, הסרטון הזה יימשך. רגע, אתה קרומץ, סליחה, חשבתי שאתה תצא לי מאיפשהו. פתאום הכל נהיה כאן מעניין, אחים. הוא כמעט נפל. אולמוס. כמעט חברים, כמעט החבר, האיש שאתם כולכם אוהבים, עדן, צריך לעבור. נראה עליו קורה. הוא חייב להיות דווקא במקום שהכי רחוק ממני. כן. לא! בגלל זה אני שונא שהוא במקום שהכי רחוק ממני. ולמה אתה יודע איפה אני מוכר? הוא עוד פעם במקום שהכי רחוק ממני. אני שונא אותך, אריאל. וואו, אריאל. אני נכנע. מעלק, אני נכנע. הוא רואה שהוא נופל, אני נכנע. יאללה, אוקיי, עוד משחק וגומרים עם הסרטון. למה? כולם ללכת על הסלייד. על הסליים. בוא לפה. בוא לפה. בוא. אז עשינו סרטון, בוא, אבל נראה היה אותך, לנו בוא. פשלה טכנית, בוא. ואני ורון עשינו הרבה סרטונים. היינו ספיידרים נגד כמה סליימים. אני ורון עשינו סרטון, אבל הייתה לנו פשלה טכנית. כן, אז מחקנו אותו. אני והוא היינו 2 ספיידרים נגד 2 סליימים. אריאל לא צילם את הסרטון. נכון, אריאל היה איפשהו, מתי צילמתם? למעלה הייתם יכולים לראות את שני ה-IP שיש לסרבר. יש אחד אבל הרגתי את לוק הזומבי. למה לך יש תמיד את ההריגות הראשונות?
הרגתי את שניכם. אופס, דאבל קיל. יו, לול. עשיתי נידלר ופגעתי גם באריאל וגם בזומבי הזה. הנה הוא למעלה. מה? מי המשטר? נו, מה אתה פוגע בי? נו, קפצת לי מול הזה. לא! אוקיי. נגד אני חייב לך. טוב, בסדר, חייב. והטלפון שלי צלצל. רון, נו! איזה נובני. באמת? פעם חבר שלי התקשר ל-144, שאל, שלום, אפשר את הטלפון של... איזה, למה? איך שלא קורא, של השם שלו, כי אני לא מפרט, אני לא נוקט בשמות כי אנחנו באמצע הסרטון, אז... איזה מניאק אתה. אתה יודע שאני הכי טוב. עם ספיידר אני מומחה. עדיין כשאני עומד על הקצה של העולם זה לא הכי נוח. רון, זה לא... זה לא הוגן. רון, אתה יודע שאני מציע לך לברוח. חרא. הצעתי לך. לא הקשבת. למה אני תמיד מקום שלישי? כי אתה גרוע. אתה גרוע. בוא לפה, בוא. הרגתי אותך. הצחקת אותי. בוא לפה. בוא. איך הרגתי אותך? אני יאללה, בואו, יש לנו עוד זמן. איך אתה עף? איפה אתה? יאללה, בואו, עוד משחק. ייי, קיבלתי רגע 20 ו-28 ועוד 8, 36 ועוד 10 טוב, יאללה, נגמר. ועוד 40, 36 ועוד 40, 76. קיבלתי 76 כסף מכאן. אם זה היה בוויקנד אז הייתי מקבל... טוב, יאללה, בסרטון הבא נצלם. משהו. גם בסרטון הבא נצלם במיינדפלקס, ונצלם סרטון. נצלם במשחק אחר. לקחת אותי. אז להתראות, ביי.